אופק ונווה חזרו! אחרי הכשלים די ענקיים של התוכנית העריכה שלנו וכל הבולשיט הזה. כמה שנים, מה זה? חצי שנה לא העלינו לצערי הרב. בגלל שכל הזמן עשיתי לבדוק תוכנית העריכה. אז חברי הטוב... תענה כבר! היי. כן, אוי. טל, זה, עוזר לי וצריך. עכשיו נשחק במורטל קומבט איקס שקניתי. באמת, קניתי, אשכרה. רוצים לראות? אונליין. האינטרנט שלי אבל יותר מדי חרא, אז כל שנייה נתקע לי וזה. יש לי הרבה מאוד באגים באינטרנט בזמן האחרון בגלל שהמודם שלי נאלצנו להרחיק אותו לסלון ושאני צריך לשים מגבר. מגבר זה עדיין עובד כמה שיותר טוב. טימבטד. הוא ייתקע לי, תצא, לפני שאני אשחק. אז חברים טובים שלי, אני אעשה סתם איזה סינגל פייט חמוד. כמה סינגל פייטס וטאוורס. אתן לכם סצנה מהסטורי. יודעים. וואו, יש לי קצת ירידות בלאגים כי אם כרגע עוד תשאלו. אוי, מה זה? הלו, סמק. אבל לא קרה לך, אל תדאג. לא קשור לקריסה. קסמק! אסור יא בני זונו! טוב, חשוב. זה בסוף יסתדר באמצע הקרב, זה קרה לי כל פעם. הם לא זזים! קניתי את גורו. זה מה על הקוסומה. מרגש. מי הגורו? שום מה, הם לא זזים לי בגלל לאג מזדהה. כל כך מרגש. פתאום אתם זזים! כן, פתאום! לא סובל את הבלוד ניגה הזה. את הבלוד יש לו... הוא פשוט הולך לפי אלוהות המניאק הזה מימין. ואני גורו, שקניתי. אבל הפנמנו שיש לך כסף. לא רוצה להפנים. אם יש לך בעיה, סתם לא. אוקיי. לא, באמת, אני לא משוויץ, פשוט כיף לי לקנות אותו. פשוט קניתי אותו ואני מאושר. כן, אני מנה מזומני. עכשיו, לא יודע מה איתך. גורו. קראתי אותו. איזה חמוד. גורו הוא אובי שיט. הבן שלי זו. פשוט אוהב אותו מדי, הוא פשוט אובי שיט. רק עכשיו זה נפש מצלמה מהצד שמצלמת אותנו. אני רגע עכשיו. מה? בן שלי. ניגה. מה? עושה קומבו. רגע שנייה. משחק עם שחקן שאני באמת אוהב. טל? לפי את הפה. הנחתי אותי טיפה, אז אני בקושי שומע. כי רציתי שתשמעו את המלגינה של מורטל קומבט, כי היא מלגינה יפה מדי. לדעתי, אני פשוט אוהבת, היא מכניסה אותך לאווירה. סליחה, טל. לא קשור אליך, אני פשוט מתייאש פה. טל אולי עוד מעט הולך להיות גם מורטל קומבט איקס, הוא הוריד אותו ושחק אחר כך חולה שתינו. כמובן שלי יהיה מלא תקיעות, כי... אתה יודע, אתם יודעים. אני נגד סקורפיון, אני עושה איזי כי אני נוב רצח, זה משחק שיש לו הרבה מאוד אופיינים. אסור לי סאב. אסור לי סאב. אוקיי, מה אתה רוצה? אוי, פאק, לא, עכשיו רק הבנתי מה אמרת. שקט. כן. I am ready to destroy you. That's the undead spirit. אני אתן את הקישור של הערוץ שלו בסוף של הזה. אתה לא טוב. ערוץ טוב. חמודי. אני עדיין לא העליתי סרטון אחד. הוא עדיין חמוד. אני אגיד לך גם תעשה סטודיו, לא מה אתה... אני מאמין שיש קרה. זה עם הכל תעשה סטודיו? זה עם הכל תעשה סטודיו? לא. לא מצלם איתה? שום מצב. אחי, התמתי סטודיו מצלם מתחת לזה, ווינדו. אני הבנתי ממנה. ואני מצלם עם הפרפס שלי. הבן שלי. רואים? זה אני הקשת, אני די טוב בשחקן הזה. אני רוצה להגיד לכם את זה. אז יאללה! ניגה! מכות! אני אביא לך חץ שהוא לא אופת מכניס, חץ שעוצר אותו. הוא לא אופת תרגיל מסוע. יא בן שלי זו. לא שומעים אותך עם כל
לוחש לך איזה משהו, שאני לא שומע אותו. מה אמרתי שיעשה מסע, לא חשוב. בקושי ישמעו אותך דרך אגב. אחי, בקושי ישמעו אותך. ואני בקושי שומע את עצמי, אז שנייה רגע. איפה זה? לא. הנה הדבר שאני הכי הרבה לא סובל. דרך אגב אני עם הקונטרולר. לא סובל, אני פשוט לא יכול לשחק עם זה במקלדת, במחשב הזה. וקודם כל, דבר... רגע שנייה, אולי אפשר דרך ה... למה אני לא יכול דרך הסטימה? לא יודעת סרטון לפני 3 חודשים, איזה חצי שנה מוות. יופי, מדהים. אוקיי, קיצר... איזה הדבר שאני הכי הרבה לא סובל במורטל קומבט פה זה אין לך פשוט אפשרות לשנות את האופשנס כשאתה באמצע במשחק. די... פתחתי את זה כבר 2 ראונדים. אני יכול גם לכוון כמה ראונדים, עשיתי 3 כדי כי רציתי להתאמן מקודם. אוי, בן של... בן של... אני אתן לו להרביץ לי קצת כי אני רוצה שאני לא אעשה לו את האקס-ריי שלי. תרביץ לי עוד. תרביץ לי כבר. עוד. תודה. עכשיו תראו מה אני הולך לעשות לו. אני מצאתי בכוונה בכל מקרה אני יכול לנצח אותו. ניתן לו קצת מכות כדי שהוא... אוי. אקס-ריי! אוי, בן של... בואי. פה. עמוד כבר, יא בן של... תודה. זה what the fuck, עשיתי לו ברוטליטי! אהבתי לו את הלב! יש! אוקיי, פעם ראשונה שאני עושה ברוטליטי. זה ממש נדיר. זה מה שנקרא ברוטליטי. אתה עושה לו מכות רגילות, אבל משום מה, חלקם יכולות לפגוע לו בלב, להוציא לו את הלב וכל זה. ברוטליטי זה לא גם במורטל קומבט 3, כששחקתי פעם כשהייתי קטן, אבל... כרגע. נעשה לכם עכשיו. בואו נראה. אונליין, פיקשן... בקרייבית כבר קניתי כמה דברים. אולי אני... טל, איזה שחקן אני אהיה? איזה שחקן שאתה אוהב? כן. או, שינוק, אובי הזה. תהיה שינוק. גם הולכתי את הסטורים עוד ביום אחד, איפי היי! וידי שהבלתי אפשרי שלו. כן, צודק. גו... לא. נילחם נגדו. איך עשית את הסטורי ב4 שעות? אני לא מבין. גם את זה אני לא מבין. סיימתי אותו כאילו באותו יום, אבל אני אגיד, אני באמת לא כל זמן יום אחד, אבל סיימתי אותו ב4 שעות. זה סטורי מאוד ארוך, אני פשוט חרש להם, עשיתי סקייפ לכל דבר. אבל זה לא אני הגנסלינגר. אני חושבת את כל הכיף מהסטורי, כי עשית סקייפ לכל מיני דברים. לא בדיוק, בהתחלה לא עשיתי סקייפ, אבל... אחר כך, לא, אבל עשיתי את הסטורי מאוד עוד פעם. אבל נכון, בקרייב איזה מוזר זה כזה איזה פירסט פרסן שוט הכי מוזר בעולם. כי אני עם המתחים, אני פשוט אוהב את המצב של הגן. לא. אותו? או! וואלה! עכשיו שכחתי משהו שרציתי לעשות כל הזמן הזה. לא אפקט, זה אחלה. מיוזיק, נמליך את זה קצת. למה אני... בגלל שאני משרת זה מנמיך ב... יאללה, עכשיו. one player, לא סטורי. לא תסתיר לק. סינגל. לא סינגל. עכשיו, נגד מי הייתי רצ... נגד מי? קאסי קייג'. מה? יחלה, אני לא רוצה שסתם לא חסר פה. או נגד דבורה, אני לא סובלת על... בוא, אני לא אגיד לכם, אני אגיד לכם רק ספוילר אחד קטנצ'יק.
היא בגדה, היא בוגדת. יש פה ברודווד, סווארם קווין. איפה ניגע זה? נעשה את זה. אני כבר חכמה עם כל הדבורים שלה, בוא נראה לה שהיא לא יכולה להיות כזאת חכמה. זה איזי כי אני חלשלושי. אני רק בגינר כזה. נעשה פה שזה, דרך אגב, העיר רואים שלה. זה שעם הבלוד גוד וכל אלה, זה שמעלים בלילים האלה, הירוק הזה שהחמתי נגדו בהתחלה, ואז יצאתי. אז קיצר חבר'ה, הוא מנהל עיר גדולה, ואני לא הולכת לקלוט לכם את הסטורי מוד, אז... אוי, קודם כל, היא מדברת, אני קורא לה, היא מדברת אשכרה, בגילים, כזה, הנה. רואים? אני חסלת. אוי, איי, הבת של ניגו. וואו, מה קורה לי פה? רגע. אוקיי, הנה, תדבר. בן שפט של... למה הוא עצר? כן, אני יכול... כן, אני לא יכול ככה, אני צריך לראות את המובליס. לא, מובמנט. בואו נראה. בסדר, אני רוצה לראות איתו, אני רוצה פשוט לראות. לא יודע איך עושים את השוטים. יש פה אבל איזה דאבל טרופס, הנה. קל טרופס. אני מכיר את זה, זה יפה. רגע, HP אוקיי, בת של זו ניגה. בוא נעשה לה מוות אוקיי, אין לי זמן לזה. מה? לא מאמין, היא כזאת יופי. what the fuck? היא מלחיצה. אני חושב עם הסווארם קווין יש לה יותר מדי נוספות. איי, הבת של... בואי, תרחי. זמנת. מה נדחת פה? תראו משהו. תראו את זה. השם של דבורה פה. זה חתיכת מתקפה נדירה. אומייגאד, מה זה הקלסטרופס האלה? אומייגאד. זה מוזר, אתם יודעים למה. כאילו, גם הפרעה, גם זה, המחשב שלי לא התחיל לתחת, אמרת על קומבט איקס, להפתיע אתכם, הוא שוקל מלא, הוא פשוט משחק שדורש מחשבים סוסים כדי להקליט ביחד וכל זה. הסקייפ שלי קרס הרגע בגלל זה. אני שומעת את הסקייפ שלי, אוי, קוסמק. אוי לא. שום מצב אני משחק ככה. אז בשביל שאני לא אסבול מלאגים נוראים עוד פעם, כי הם מתקשרים אליי בסקייפי, אני אחזור לכם. כבר חזרנו. אוקיי. בגלל שהבטחתי לכם עדיין שאני לא עושה יותר מזה סתם שתי קרבות, לא הבטחתי אבל אמרתי לכם. אז נעשה חלק מהסטורי מוד. אני כבר סיימתי את כל הסטורי. תראו. סיימתי. אוקיי. לא תדאגו, אני לא. הוא רושם לי את זה ב2 days, למה... זה היה לי הרבה מאוד הפסקות באמצע, אז נראה לי שזה 2 days, אני חושב שזה גם שניות. לא יודע. סיימתי את זה בשתי ימים, יש שקרן. באמת סיימתי לא, איך זה יכול להיות אבל שעברו... לא יודע. איך זה יכול להיות שעברו יומיים? כנראה אתה מטומטם. היית מת, יבן של זונה. לא, בגלל שביום הראשון שקניתי אותו, התחלתי רק את הזה, ואז הפסקתי לשחק ב-X, ואז אני פשוט לומד הרבה וזה, אני בכיתה גבוהה, אז ליום למחרת רק אמרתי את זה. אז לא כולל את זה. לא כולל. למה זה, לא יודע למה זה מתפשט, זה פשוט בגלל שהמסך שלי ענק. אז לא יודע אם אני אשחק עכשיו חלק, כי אין לי כוח לזה. סחוט מאף למסך ענקי, איכס.
איכס, אמא שלך זונה, איכס. אוקיי, קיצר, בוא נראה. טסט יור לק. אז טוב, אני אגיד לכם, תנסה את טסט יור לק, כמו שאני כל כך לחזור לסטורי. אני הארצ'ר שאני כל כך אוהב. יש לי שאלה אליך. סיפרת לי כבר מה זה ברוטליטי, אבל שכחתי. ברוטליטי זה שאתה עושה בדרך כלל מתקפות רגילות, או סוג של מתקפות כשהבן אדם לא HP אפילו HP מלא. ואני לא יודע בדיוק איך עושים את זה, אבל זה רוצח טוב. כבר עשיתי ברוטליטי בסרטון, וגם אני לא יודעת איך להפעיל, וזה פשוט יראיתי לסקופים כשהוא היה לו HP בטירוף, חץ, ופשוט זה פגע בו בלב. אולי יש מצב, אתה יודע שאולי יש בכפתורים, כאילו לא יודע, או הנה, number of modifiers, זה 7. זה הולך להיות כיף. אוקיי, נעשה את זה במקום עם שמש, אין לי כוח למקום... The darkness. Outworld, אוקיי. נווה. זוכר בליג אוף לג'נדס, השחקן המאפן הזה שהיה לי הקטן, כאילו נחמד כזה, The magic is close to me. לא נורא. איזה שחקן עם קול גברי יש לי. כן, מה זה? בוא נראה. דמה לי. וואי, לא, האדמה מתהפכת. זה לא טוב. לא כבר עושה סחרחורת. עול. מה? פת של זונה. או, מה? אוהו. אנחנו נשארים. אומייגאד, מה? מה? או, what the fuck. מה זה? מה זה המודפיירס האלה? זה שם לי רק 6, אם תשימו לב. רגע, אבל זה היה מצליחה, you fucking sick. או, קונג'יני, מה עושים פה? נווה, זה היה מצליחה, כל המלחיץ הזה, או שזה היה מעצלי? מה מצליחה? לא יודע מאיפה, אני פשוט שמעתי. לא יודע, כי אני סתם בסרבר פה, ב-CSGO, בסרבר ביו. מצליחה, כנראה, מה, טוב, מה עושים פה? סתם טומטם. אני סתם, טוב. עושה את מה שאני אוהב לעשות כרגיל. הופי! מה זה היה? או, הראש שלי מסתובב מזה. אני חושב שלי גם עם לגי משום מה. גם לי יש סחרחור, בוא נראה. טוב, זה די בלתי אפשרי באמת לשחק מוטל קומבט איקס תוך כדי להקליט עם מחשב כזה שכאילו יש לי כרטיס מסך שלי הוא הרבה מחשב הרבה יותר טוב משלי נראה. לא יודע, אבל מה זה משנה. כרטיס מסך שלי הוא GTX 750 של אינווידיה ורם 8 וקורי 5 מעבד ואתם לא צריכים את המידע הזה. הכרטיס מסך שלי טוב בשביל להריץ. יש לך 760 כרטיס מסך, לא? כן, 760. בטות אמרתי 750 באמת. קיצר, אז הכרטיס מסך שלי הוא לא... איך זה? הכרטיס מסך שלי הוא פשוט לא מספיק טוב כדי להריץ מורטל קומבט איקס תוך כדי להקליט. מורטל קומבט איקס, אל תיקחו את המחשב שלי בתור מחשב מאפן, הוא ממש סוס המחשב הזה, רק ש... בוא נאמר ככה, מורטל קומבט איקס זה משחק חזק מדי, ובר מצווה שלי ב-14 ליוני, אוקיי. ואז אני אשדרג את המחשב שלי לכרטיס מסך GTX 980, רם 16 ו... קיצר, המפרט שאני רוצה. כן, המפרט שאתה לא רוצה גם. עכשיו, אוקיי חבר'ה, זה הכל היום. מורטל קומבט איקס, למה אין לי הרבה זמן לשחק כל כך, אתם יודעים, אני כל הזמן לחוץ. ולמה נכנסתי לקרייפ, לא יודע. קיצר, אז זה כל הפרק. אופק ונווה חזרו, אני מניח שלתמיד. אוקיי. וזהו בערך. שנייה נחכה שזה ייתן לי, למה אין לי פה עכשיו להפסיק על זה. יצא מזה וזה. קרייפט! כבר קניתי כמעט את הכל בקרייפט. אני חרשתי על המשחק הזה. איזה הכל כאילו אחי? קרייפט ענקי. וגם יש לי דברים שאתה צריך לשבור. טוב, אז חבר'ה, אז לייק וסאב וקומנטס. וביי ביי! ביי ביי!